טוב, אז בחסדי השם יתברך חג חנוכה עבר, וכמו שהזכרנו כבר, יש מעלה גדולה ללמוד בחנוכה תורה, ולאו דווקא בחנוכה. כל השנה כולה אדם צריך לעמול בתורה, אלה דברים ידועים. הגמרא אומרת במסכת ברכות דף ל"ב, 4 דברים צריכים חיזוק, אחד מהם זה תלמוד תורה. בחנוכה דיברנו על זה שבפרט בחג החנוכה, שהעיקר כי רצו להרוג את הנפש שלנו, והתורה נמשלה לאור ולאש, כי כל דברי כאש, כפטיש יפוצץ סלע. ולא זו בלבד, אלא התורה נמשלה לאור, כי נר תורה ומצווה אור ודרך חיים תוכחות מוסר. אז היה מצווה לעסוק בחג החנוכה בתורה, ולא רק בחג החנוכה, גם בחג הזה לקראת בא עלינו לטובה, לעתיד לבוא עוד חודש, יצא לנו ט"ו בשבט. ולא רק זה, כתבו המפרשים שבי' בטבת אז רצו להשמיד. אותו רשע נבוכדנצר הקיף על ירושלים 3 שנים, הקיף את ירושלים. ולמה? בגלל שלא היו עסוקים בתורה. מי חכם ויגדע את זאת ויאמר לי על מה עבדה הארץ, ויאמר השם, אומרת הגמרא נדרים פ"א וגם בבא מציעא, על עוזבם את תורתי. עיקר העיקרים עד שיגיע ט"ו בשבט, תדעו לכם שהחודש וחצי הקרוב הזה מלא דינים, חס ושלום. מזלם של ישראל חס ושלום קולקל בחודש וחצי הזה, לכן אדם יצטרך לעמול יותר בתורה, אף על פי שעבר חנוכה והשתדלנו בחנוכה, מי שהשתדל וזכה בתורה. עיקר העיקרים לעסוק בתורה זה מראש חודש טבת עד ט"ו בשבט. בט"ו בשבט מתבסמים הדינים, נהיה מתיקות של הדינים. מעיקר הדין כל חודש שבט היה גם צריך להיות קשה, אבל כיוון שבט"ו לחודש זה חג של האילנות, אז מתבסמים הדינים. במחלוקת בית הלל בית שמאי, חג האילן, ואמרי לה חג האילנות. אז הסוד הוא מה פתאום בית שמאי אומרים חג האילן, לרמוז לך על האילן של אדם הראשון שהוא חטא בו. זה הרמז, זה הסוד. לכן אדם משתדל מאוד בתעצומות עוז בחודש וחצי הקרוב האלה יותר לעסוק בתורה, וזה לא חידוש. כל חודש אני אמצא לכם תירוץ למה צריך לעסוק בתורה. כל חודש אדם חייב לעמול על התורה, לא תרפני על בולעי רוקי, אפילו בלע את הרוק שלו קצת יותר מדי זמן, קצת בולע את הרוק, שואלים אותו מה עשית. כל שכן אם באמצע הדברי תורה מדבר דברים בטלים, כמו שלמדנו בי"ב עמוד ב' חגיגה, ג' עמוד ב' עבודה זרה, שהגמרא שמה אומרת שכל מי שפוסק מדברי תורה ועוסק בדברים בטלים מאכילים אותו גכלי רתמים, שנאמר הקוטפים אל לוח על לשיח ושורש רתמים לחמם. לכן אדם משתדל מאוד בתעצומות עוז, במיוחד בחודש וחצי הקרובים האלה עד ט"ו בשבט, יותר לעסוק בתורה, כיוון שהמזל של ישראל מדרדר חס ושלום בחודש וחצי הזה, זה זמן של דינים. לכן אתם תראו גם כן שעושים את הכוונות של ראש חודש, איזה אותיות? יש אותיות של הוויה שמכוונים ויש אקיה שמכוונים. חבל שבסידורים של האשכנזים זה מופיע, ואנחנו הספרדים שאנחנו כל כך אוהבים סודות לא מכוונים בזה. ברוך אתה השם, צריך להעריך ולהסתכל על הצירוף של ההוויה ולהסתכל על הצירוף של אקיה של אותו חודש, מחדש חודשים. אז זה בסידורים לא שמו את זה. אצל האשכנזים שהם לא מכוונים כן שמו את זה, מה לעשות? אז אדם בראש חודש יחפש סידור אשכנזי ויהיה לו סידור ספרדי, ובכוונות תסתכל ויתחנן אל השם בעת ההיא לאמור. אמר רבי שמעון תיקוני הזוהר, מהי בעת ההיא לאמור? שהיה יודע משה רבנו עליו השלום לכוון את אותו צירוף של אותו החודש, של אותה העת. למה יש זמנים שהחודשים שיש תפילות העת רצון, כמו מה? כמו בניסן. ניסן החודש הזה לכם ראש חודשים ראשון ולכם לכל חודשי השנה, שואל השנה הקדוש עליו השלום רבנו ישעיה הורוביץ. לא, הפסוק לא כפול, החודש הזה לכם ראש חודשים, ואחר כך מה אמר? ראשון הוא לכם לחודשי השנה. אבל זה לא אותו דבר, אמרת כבר ראשי חודשים, למה ראשון לכל חודשי השנה? מתרץ השלה עליו השלום אומר שהחודש הזה ראש חודשים, כל החודש הזה כל יום זה כמו ראש חודש. החודש הזה לכם ראש חודשים, כל יום זה ראש חודש. לא אומרים תחנון, לא עושים תענית. ספרדים נהגו כולה בתענית יחיד, תענית ציבור לא קובעים. זה כל יום ביום ראש חודשים, ראשון הוא לכם לכל חודשי השנה. מה זה ראשון? זה החודש שהוא ראשון מן ניסן ראש השנה לשנים, ככה אומרת המשנה במסכת ראש השנה בדף ב' עמוד א'. לכן יש זמן של רצון, יש זמן לא של רצון. חודש טבת לא זמן של רצון. לא אומרת הגמרא בדף כ"ט במסכת תענית, אומרת שמה הגמרא
אמר רב שמואל בר שילת, אמר רב יהודה, משנכנס אדר מרבים בשמחה, שנכנס אב ממעטין בשמחה. יש זמנים של רצון, יש זמנים של דינים, השם ישמור. הגמרא לא אומרת, הנה סיימתם את זה, הגמרא אומרת בברכות דף ח' ואני תפילתי לך השם את רצון. שואל הזוהר הקדוש, זוהר פרשת תרומה, אומר מה זה לך השם את רצון? אומר זה עת רצון, זה מלכה של שבת שהיא עת רצון. יש זמנים שהתפילות מתקבלות, אף על פי שמרן פוסק בסימן ר"פ סעיף קטן י' באור החיים שלא מבקשים בקשות בשבת. יש בקשות שמותר, ספינה מתערפת בים, עיר שהקיפו הגויים, אם לא תבקש עכשיו ומתי, כמו שאומרת הברייתא בדף י"ט במסכת תענית. לפי זה רבותיי, יש זמנים של רצון, יש זמנים שברוך השם תהילות לאל עליון, יש המזל של ישראל מהיר ברקיע. איזה זמנים אלה? הנה כמו שהזכרתי את אדר, הגמרא אומרת מי שהזדמן לו איזה עסק עם גוי ידחה את זה דווקא לחודש אדר שמזלם של ישראל ונהפוך הוא אשר שפטו היהודים המה בשונאיהם. מי זה בשונאיהם? אחמדינג'אן עם מח שמו, איזה מי זה? אחמדג'ין, איך קוראים לו זה העמה? איך קוראים לו? זה לא שונאיהם של ישראל. כל אויביך ושונאיך מיראי כרת, הוא כותב רבנו הארי בשער הכוונות, שונאיך סמ"ם, אויביך למ"י למ"י תף. שאלה הרשעים האמיתיים. למה כל דור ודור קמים עלינו לכלותנו והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם, עליהם צריך לכוון, זאת מלכות הרשעה האמיתית. לא כותב הגאון חידה בביאור שלו על מגילת אסתר, אומר ויהי בימי שפוט השופטים, זה אצל רות, ויהי בימי אחשוורוש, הוא אחשוורוש עם מולך מאוד ועד כוש 720 מהמדינה. אומר על הפסוק שם כותב הגאון חידה, אומר דע שהסמ"ם נכנס באחשוורוש, ובאשתו של אחשוורוש איך קראו לה? ושתי, נכנסה בה למ"י למ"י תף, היא נכנסה בה. ושתי הייתה מציקה לו כל הזמן, לכן קראו לה ושתי, ושתי אותיות איתוש. אתה יודע, איתוש עושה כל הזמן ככה, עד שהוא פתח את האור הסגול ועשה לה טז, הלכה, קיצר אותה בראש. לפי זה יש זמנים, לא עליהם תכוון, למה כל רשע שקם בדור מתלבש בו הסמ"ם. לא אומרת הגמרא במסכת גיטין בדף נ"ז, אומרת שמה הגמרא, כל מי שמצר לישראל זוכה ונעשה ראש. ומה נעשים ראש? מי שרוצה חס ושלום נעצר לעם ישראל, לעם ישראל יש להם עוונות, קדוש ברוך הוא משתמש בו, באותו אחד שרוצה לעצר לישראל. בשביל מה? בשביל שהוא המקל שלנו. מה אנחנו צריכים? שערפאת ימות? הנה ערפאת ימח שמו וזכר זכרו מת. מי בא? רשע אחר. אצלנו בעיראקית אומרים לא תצא לי על כלב אלמד בסרבית של כלב אכבר מנהו. אל תתפלל על כלב שימות שלא יבוא כלב יותר גדול ממנו. מה אתה מתפלל? כל דור ודור קמים עלינו, כל דור יש רשע. מה תעשה? כל דור יש רשעים. לכן אומר הגאון חידה, כשאתה מכוון, כך כתב בשם רבנו הארי בשער הכוונות, וכל אויביך וכל שונאיך מיראי כרתו, תכוון על סמ"ם ולמ"י למ"י תף, שהם האויבים האמיתיים של ישראל. לכן יש זמן שהוא עת רצון. כשהגמרא אומרת הזדמן לך איזה דין ודברים עם גוי, מתי הדין ודברים עם גוי? שים את זה באדר. למה באדר? מה יש? שהמקטרגים השונאים של ישראל נופלים. מי זה המקטרגים? סמ"ם ולילי, זה סמי ולילי, הנשיא ורעייתו, הם המקטרגים האמיתיים. לכן אדם עכשיו יבין מה זה ויתחנן אל השם בעת ההיא לאמור. אמר משה רבנו מבהיל, ויתחנן אל השם בעת ההיא לאמור. יש עת רצון ויש עת שאינה של רצון. יש זמן שהמזל של ישראל עולה, אף על פי שאומרת הגמרא שבת דף קנ"ו, אומרת שם הגמרא אין מזל לישראל, מזל אין, אבל עיתות רצון יש גם יש. אז יש עיתות שהן לא של רצון. חודש אב מתמוז, מי"ז תמוז, מראש חודש תמוז האמת היא, אבל העיקר הדינים זה מי"ז תמוז עד 9 באב. בי' באב כבר, אף על פי שהגמרא אומרת שהעיקר השרפה הייתה בי' באב. המזל של ישראל קצת מתבשם בי' באב, ב9 באב נולד המשיח. מסכת ירושלמי, מסכת ברכות, דף י"ז עמוד ב' שורה ראשונה. תפתחו שם ותראו שהגמרא מביאה שם את המעשה עם החמור התעיה שרכב, גאל לו, אמר תמשיך לחרוש. למה? נולד מושיען של ישראל, זה מנחם משיב נפשי. אז לפי זה יצא, אומר הגאון רבי חיים פלאצ'י, מי"ז תמוז עד 9 באב כמה ימים יש? 21 יום. 21 יום לעתיד לבוא הקדוש ברוך הוא יהפוך את כל ה-21 יום האלה לששון ולשמחה. והחג הראשון יהיה י"ז תמוז, החג האחרון
שזה שיא החג, וכל הימים שבינתיים ימי חול המועד. ועליו רמז הפסוק, ושמחת בחגיך, זה החג האמיתי, והיית אך שמח, אך גימטריה 21, שזה ה-21 יום האלה מי"ז בתמוז עד תשעה באב. ואומר הרב שמה שהאדם יראה, הוא כותב את זה במועד לכל חיים, הוא אומר שהאדם יראה את המשיח יברך עליו, גם שחלק מחוכמתו ליראיו, גם שחלק לבשר ודם, נתן מחוכמתו לבשר ודם, וגם זכה, מברך גאל ישראל באותו מקום, וגם זוכה ומברך שהחיינו והקימנו והגיענו לזמן הזה. ואחר כך יהיה תחיית המתים, מברכים בשם ומלכות, ברוך אתה השם מחיי המתים, הולכים לבית הקברות. וזה כל הערבים ימח שמם לאדמה, וכל היהודים יקומו, סבא שלך וסבא של סבא שלך, וכולם יקומו. עכשיו מה קטע? תשמעו קטע. אומר המדרש, תדע על הפסוק, אז ימלא שיחוק פינו לשנון רינה. אומר המדרש, ותדע שאז באותה תקופה, מה יהיה? יש אחד נפטר במלחמה מסכן, הכניס את אשתו להיריון, נפטר במלחמה. מה יקרה? הילד שלו נולד, הילד שלו האריך ימים, חי עד גיל 60, עד גיל 100, נפטר. אבא שלו, מתי הוא נפטר? בגיל 20. כששתיהם יקומו לתחיית המתים, יצחקו, יגידו, what is this? מה זה? זה האבא שלו, זה בן 20, הוא יכול להיות נכד שלו. לכן אומרים, אז ימלא שחוק פינו לשוננו רינה, אז נצחק. יהיה מצחיק לראות את האבא בן 20 ואת הילד בן 90. זהו, ככה זה מגודל, זה לעתיד לבוא. אז יהיה מברכים מחיי המתים, זה אדם מחכה לזה. לכן יש עיתות רצון. מתי עת רצון? חודש אדר. מתי עת רצון? חודש ניסן. ויש עיתות שאינן של רצון. טבת עד ט"ו בשבט זה לא עת רצון, זה עת של דינים חס ושלום שמתגברים בשמיים, קטרוגים יש על ישראל חס ושלום. חודש אב זה עת של דינים, מי"ז בתמוז עת של דינים. לכן משה רבנו ידע מתי לכוון, איזה חודש, איזה יום ומתי להתפלל. עכשיו לא רק בחודשים, גם איזה חצי בחודש יש עניין להתפלל. הזוהר כותב שמי שנולד בחצי הראשון מזלהו ילך ויתמלא. אז הוא רואה חצי הראשון הלבנה הולכת ומתמלאת, אז בחצי הראשון הוא יהיה לו תמיד מזל שמתמלא, יתמלא בכסף. מאלף נולד בראש חודש, שזה שמחה, ראש חודש, עושים גם סעודה בראש חודש, סימן ת"ט וכו'. אז מאלף בחודש עד ט"ו בחודש. מי שנולד מט"ז בחודש עד למד א', אז הוא המזל שלו ילך וירד. הוא כל הזמן הולך מתמלא, מלא כסף, מלא הצלחה, מלא ישועה, מלא תורה, מתמלא, כמו הלבנה מתמלאת. מי שנולד חצי שני של החודש הולך ויורד. שואל הרב בני הוידע עליו השלום, רבנו יוסף חיים, יש לו ביור שנקרא בניהו על הזוהר, על התיקונים, והוא כותב שמה, ועינינו הרואות שזה לא ככה. הרבה אנשים בחצי השנים שמתמלאים, והרבה אנשים בחצי הראשון נולדו ומתחסרים. הוא אומר, זה לא על הגוף מתי נולד, מה שהזוהר כותב מתי נולד זה על הנשמה למעלה מתי נולדה. הגוף הזה מחפת לנו. אותו דבר הוא מתרץ תירוץ אחר. הגמרא אומרת, אשרי הצדיקים בדף י"א עמוד א' מסכת ראש השנה, אשרי הצדיקים שהקדוש ברוך הוא ממלא שנותיהם מיום ליום משנה לשנה. הגמרא אומרת שמה בין 120 שנה אנוכי היום, לא אוכל לבוא ולצאת, והשם אמר אליי לא תעבור את הירדן. בין 120 שנה אנוכי היום. שואלת הגמרא, מה תלמוד לומר היום? שאין תלמוד לומר היום, אלא בא לומר היום מלאו לי ימיי ושנותיי. היה למשה באותו יום יום הולדת. היום יום הולדת. היה למשה באותו שעה. מתי הוא נולד? לזין באדר. מתי נפטר? זין באדר. איזה יום היה? יום שבת, כך כותב הזוהר, זוהר פרשת תרומה דף קנ"ו. כותב שם הזוהר, באותו שעה נפטר. יש שאלה, עוד מאמר, כבר פתחתי 5 לינקים, תכף אני סוגר את הכל. עוד מאמר, איך יכול להיות שמשה רבנו ביום, במדרש רבה, מדרש רבה כתוב בפרשת ט' בספר דברים, כותב שם המדרש שהוא כתב 13 ספרי תורות באותו יום. איך אפשר דבר כזה? אז הבית חדש מתרץ בסימן צדיק ב', כותב שהוא כתב את זה מערב שבת, אבל התירוץ של הבית חדש דחוק עד מוות. הוא לא כתב את זה בערב שבת, כתוב בזוהר שהוא כתב את זה, כתוב במדרש שהוא כתב את זה בשבת, לא ערב שבת. איך יכול להיות? אז תראה חתם סופר כבר שהוא השביע את הקולמוס, אמר לקולמוס שם קדוש, והקולמוס הלך וכתב לבד. ובזה נשאלה שאלה, האם באחד שעושה דבר כזה, האם הוא נקרא מחלל שבת או לא מחלל שבת. קיימלן, מרן פוסק בסימן ש"מ באור החיים שאסור לכתוב, כותב 2 אותיות מתחייב.
חייב סקילה, או כרת, תלוי אם היה התראה, לא היה התראה, איך עשה ככה? ועוד הסתפקו בזה, שאלות ותשובות שוט נערות הפרסמון, הסתפק האם אדם שהורג את חברו ביום שבת בשם המפורש, כמו שעשה משה, ויפן כה וכה וירא קנש, ויחת מטרי בעצמי אוכל, אז הרג אותו בשם המפורש. אדם שהורג חבר שלו בשם המפורש ביום שבת, הוא מתחייב, חייב או לא? הוא מסיק להלכה, מדאורייתא הוא פטור, כי הוא לא הרג אותו, לא עשה איזה פעולה של הריגה, אבל אסור מדרבנן. אסור להרוג אותו מדרבנן. לפי זה יצא, איך יכול להיות בין 120 שנה אנוכי היום? אומרת הגמרא, הקדוש ברוך הוא ממלא שנותיהם של הצדיקים מיום ליום, משנה לשנה. זאת אומרת שביום הולדת שלו הוא ייפטר. חוץ ממשה רבנו, מי אנחנו מכירים? דוד המלך? מי עוד אנחנו מכירים שביום שהוא נולד נפטר? חוץ ממשה ודוד, כולם לא צדיקים? אין צדיקים? הרי זה הולך לפי הדור. הגמרא אומרת דור הולך ודור בא. דור הולך ודור בא. קידושין דף עין ב'. הגמרא מביאה שמה לא ייפטר צדיק לבית עולמו עד שהקדוש ברוך הוא יקים צדיק אחר כדמותו. אחד שבאותו בהשוואה שלו. כך למדנו בדף כ"ה עמוד ב' מסכת ראש השנה, הגמרא מדברת שמה יפתח בתורו כשמואל בדורו, שמואל בדורו כמשה ואהרון בדורם. אז כל דור והצדיקים שלו. אז למה אנחנו לא רואים צדיקים שהם נפטרים ביום הולדת שלהם? קושיה. רבנו יוסף חיים מתרץ, אומר בהכרח שהם נפטרים ביום הולדת שלהם. מתי? זה לא מתי שהגוף נולד, מתי שהנשמה שלהם נולדת. זהו, אין, לדתיים אין, יש להם תשובות להכל, לא יעזור. ככה זה, אמר מתי הנשמה שלהם בעליונים היא נולדת שמה. ועוד הוא מביא שביום הולדת של הבן אדם יעשה לו ניסים, כך הוא כותב, בן יהוידע על מסכת ברכות בדף כ"ח עמוד א', שמה לרבי אליעזר נעשה נס באותו היום וצמחו לו 10 שורות של שיער לבן. כותב הבן איש חי, מאיפה נעשה לו נס כזה? למה נעשה לו נס כזה? הוא אומר נראה לי בסייעתא דשמיא, ויש כתבו נראה לי, באמת נראה לו, הוא ראה בחוש. הוא אומר נראה לי בסייעתא דשמיא שבאותו היום יום הולדת שלו היה, וביום ההולדת מזלו של האדם יתעלה ויתגבר, אז לכן נעשה לו נס של 10 שורות שיער לבן. אז הוא כותב שזה יום הולדת של הנשמה ביום הולדת שלך, תקשיבו טוב, זה חידוש נוסף שלו. יום הולדת שלך אתה גם יכול להשיג עוד משהו, עוד ממתק, זה מה? שתוכל להשיג עלייה רוחנית בעבודת השם. ואת העלייה הזאת אתה לא מקבל ביום הולדת, אתה מקבל אותה באיזה יום בשנה, ונגזר על זה, נגזר ביום הולדת עצמה. אז באיזה יום בשנה קיבלת עלייה רוחנית, היינו נשמה חדשה, עכשיו נולדה הנשמה שלך, באותו יום הוא ייפטר מהעולם אם הוא צדיק. תראה איך הכל מסתדר יפה. לפי זה יצא רבותיי. הגמרא אומרת, ויתחנן אל השם בעת ההיא לאמור, מלמד שיש איזה זמן להתפלל, יש חודשים של רצון, חודשים לא של רצון. 1. 2. איזה חלק בחודש להתפלל, דווקא בחצי הראשון של החודש, התפילה יותר עושה פרי מהחצי השני. לכן תראה בחצי הראשון המלבנה מתמלאת, ט"ו, כל החגים שלנו זה ט"ו. ט"ו בשבט, ט"ו באב, שהגמרא אומרת במסכת תענית בדף למד, מסכת בבא בתרא קכ"א עמוד א', אמר רבן שמעון בן גמליאל, לא היו ימים טובים לעם ישראל כמו ט"ו באב וכמו יום הכיפורים. מה מיוחד בט"ו באב? הגמרא מביאה שמה כל מיני תירוצים, שמה במסכת תענית למד עמוד ב'. בשלמה יום הכיפורים יום שנמחלים עוונותיהם של ישראל, שנאמר הם יהיו חטאים חטאים כשלים כשל גד בינוי יעדים וכתול הקצה יהיו. אבל יום ט"ו באב מה היה? והגמרא מביאה שם כמה דברים. כל החגים שלנו, פורים, מתי זה פורים? אפילו שזה מדרבנן, י"ד וט"ו. הנה פורים זה גם ט"ו. פסח מתי? ט"ו. סוכות למדנו גזירה שווה ט"ו, אז זה גם ט"ו. כל החגים שלנו זה בט"ו לחודש. למה? ט"ו, הלבנה במילואה, יש שמחה בשמיים, עד ט"ו. לכן משה היה יודע מתי, איזה חודשים להתפלל, ואחר כך איזה חלק בחודש להתפלל, דווקא חצי הראשון. ולא רק זה, יש גם איזה ימים בחודש מתפללים. איזה? כותב הזוהר שיש ימי רצון. איזה ימי רצון? יש ימים שיש בהם גבורות. נשים לא יודעים. אומרים לך שני וחמישי זה היתר רצון, רצון, בדיוק הפוך. הרי כל השבוע הולך לפי הספירות. יום ראשון זה חסד, יום שני זה גבורה,
יום שלישי תפארת, רביעי זה נצח, חמישי זה עוד, שישי זה יסוד, ושבת זה כנגד המלכות. לפי זה, יום שני זה כנגד מידת הגבורה, יש גבורה. יום חמישי זה כנגד העוד. מי שמבין קצת קבלה יודע שגם העוד אחוז בגבורה. למה? זה דרוע הימינה וזה זרוע השמאלית וזה הרגל השמאלית. אז כל החצי של יום שני וכל החצי של שני וחמישי זה בחצי של השמאל. אם זה בחצי של השמאל זה דינים, לכן צריך לעשות תחנונים באותו יום. היו נוהגים לעשות תעניות. שני וחמישי רבי חיים פלאצ'י כותב, פה יראינו הזמיר יחונני העליון, ראיתי בעיניים שלי זקנות שהיו עושות שני וחמישי ושני וחמישי של כל השנה כולה, היו מתענות. אנחנו י' בטבת, אוטוטו שיתהפך עלינו לטובה, מביאים קצת רוגיות, שוקולדים, מרמלדים, אני יודע מה מביאים. בזה אתה לא מספיק להגיד עלינו לשבח, רק יצאת, הכל נגמר. נגמר. והוא לא התחייב בעין שלוש, התחייב ברכת המזון מרוב הכמות שהוא אכל שם. ואתה אומר לו, התחייבת ברכת המזון? לא, מה פתאום, אין לזה שיעור. אין לזה שיעור. ברכת המזון פעמיים, אם היה אפשר לברך פעמיים, אתה לא מספיק להגיד שלום עליך רבי, בום, הכל נגמר. שני וחמישי של כל השנה כולה, בחורף, בקיץ, לא ככה אומר המדרש, שחור קצר, ארוך, לבן ובי. שחור זה 9 באב, לבן זה יום הכיפורים, ארוך זה י' ז' תמוז, קצר י' בטבת, ובאי, זה גדליה, זו אסתר. אז הנה 6 תעניות שמרמוזים פה. זה יום קצר, זה תענית קצרה, ואף על פי כן עוד בעודו בכפו יבלענה, לא נודע כי באו אל קרבנה. זה הכל. לכן צריך לעשות תחנונים בשני וחמישי. מרן פוסק באור החיים סימן קל"ד, כותב מרן שמי שיבטל את התחנונים האלה של שני וחמישי ישיכנו נחש שמשמור. כותב הגאון מווילנה, אבל אין נחשים מצויים בינינו. יש כל מיני נחשים ברחובות הולכים על 2. הרבה נחשים ברחובות, יש גם נחשים עם זקנים ופאות, גם יש שמשמור בעוונות. אז ישיכנו נחש, אומר יש נחש קדמוני. אתה יודע מה זה נחש קדמוני? חרם. מי שיבטל את התחנונים של שני וחמישי. איזה ימים רצון? ליל שישי זה זמן של הרצון, יום שישי זה זמן של רצון, ויום ראשון זה חסד רצון. אז משה ידע גם איזה יום להתפלל, ולא רק איזה יום, גם איזה חלק ביממה גם יש רצון ויש לא רצון. צהריים דינים, כל הזמן הזה של הצהריים זה זמן של דינים. לא אומר ככה זוהר פרשת יתרו דף פ"ח, שמשה רבנו כשהוא נפטר ביום שבת בא ללמד אותך שאלה בדינה. כל צהריים של כל יום זה דינים, אבל אז עבד רעבין השתכח ועתיקה קדישה גלי רצון דילה. יש מעלה גדולה בצהריים של יום שבת, אבל צהריים של יום חול דינים. אז אפילו אם תגיד שזה חודש אדר, אפילו אם תגיד שזה יום ראשון או שישי, אפילו אם תגיד שזה אחרי באיזה יום טוב, אף על פי כן אסור. למה זה צהריים? יש דינים. מתי טוב להתפלל? מהחצי השני של הלילה, כך כותב הזוהר. חצי שני של הלילה התעורר. רוב האנשים מה הולכים לעשות? ישנים, והזוהר צועק עליהם צעקה גדולה ומרה. אני לא מדבר על זה שמעיקר הדין אדם חייב ללמוד בלילה, סימן ר"ח באור החיים. זה שביום הוא צריך ללמוד זה פשוט סימן קנ"ה באור החיים. אבל בלילה חייב, כותב מרן, חייב אדם להיזהר בלימוד של הלילה יותר מהלימוד של היום. הזוהר בפרשת לך לך דף צדיק ב' כותב שם הרמק, אומר תדע לך שאדם לומד תורה בלילה, אני מדבר על חצות, מחצות ואילך, אומר הזוהר מבהיל. אתם תראו מה הוא כותב שם, והרמק מבאר אותו. אומר תדע לך שכשהקדוש ברוך הוא רוצה להוריד שפע לעולם, הוא קודם כל מעביר את זה לאדם הזה, הוא מקבל את שלו, ואז השפע מתפזר דרכו לכל אלה שמגיע להם. היינו, כותב הרמק, האדם הזה הופך להיות דוגמת היסוד, היינו צינור, מי שלומד בחצי שני של הלילה. חוט של חסד מתוח עליו בדף ג' עמוד ב' בעבודה זרה י"ב עמוד ב' חגיגה. אין לו מעלה יותר גדולה. תפתחו שבדף ק"י במסכת מנחות שהגמרא אומרת שמעלים עליו כאילו עוסק בעבודת הקורבנות. שכינה כנגדו במסכת תמיד בדף ל"ב עמוד ב' תני רבי חייא. הגמרא אומרת שם קום אירוני הלילה לראש השמורות שפכי כמים לבך נוכח פני השם. זה כתוב אצל איכה בפרק ב' פסוק י"ט. והגמרא אומרת כל העוסק בתורה בלילה שכינה כנגדו. איזה מעלה גדולה ישנה. לא ראינו על רב חסדה במסכת
עירובין, סמכי, שגמרא אומרת שמה שהיה עוסק בתורה בלילה עד שהבת שלו אמרה לו, אבא לך תישן, אמר לה עוד מעט אני ישן. למה האדם עוסק כל עוד הוא יכול שיעסוק, אכול וחטוף, דעלמא דין כבהילולא דמיא, שאדם ייקח לעצמו, כיוון שנפטר אדם בדף למד עמוד א' מסכת שבת, אין לו לקדוש ברוך הוא שבח בו יותר. ככה רבי שמעון בן לקיש לפני שנפטר בדף מ"ז עמוד א' התחיל לבכות במסכת גיטין, למה ידע כל עוד אני כאן אני יכול לקחת. רבי יהודה הנשיא בדף ק"ד עמוד א' במסכת כתובות אותו דבר, בכה. רבן יוחנן בן זכאי בכ"ח עמוד ב' במסכת ברכות אותו דבר, בכה. רבי זה בכתובות ק"ד עמוד א', בכה. למה בכו? יודעים כל עוד אני יכול פה אני לוקח, אחר כך מה תעשה? קחו לאבלים ולא לעבדה, אומרת הגמרא מועד קטן קפה, שהיא למנוחה ואנחנו להנחה. היא הולכת למנוחה משכנות שעננים, אנחנו מסכנים צריכים להיענח על העבירות שלנו, אנחנו יש בידינו לתקן, אבל אחרי שהנר כבה אי אפשר יותר לתקן. תראה איזה מעלה גדולה מי שעוסק בתורה בלילה. אז חצי שני של הלילה הקדוש ברוך הוא נמצא. יש שאלות ותשובות אגרות משה לרבנו משה פיינשטיין, שם בחלק ב' סימן ק"א כותב הרב שם שמותר בהוראת שעה לעשות סליחות לפני חצות לילה. הרב בחוות דעת שלו חלק א' סימן מ"ו צעק על זה צעקה גדולה ומרה, אמר מלך אתה לא הולך לפי הקבלה, אבל להתגרות בסתרה האחרה, חצי ראשון של הלילה סתרה האחרה שולטת, כך כותב בשער הכוונות דף נ"ג. הוא כותב שמה הרב שחצי ראשון של הלילה מי שיעשה סליחות מ-13 מידות הרי זה עובר על לא תחסום שור בדישו. אתה עכשיו לוקח את הסתרה האחרה שנמשלה לשור רוצה לנגח ואתה מתגרה בה, אסור. כך כותב אגרות הרמז, גאון הגאונים היה הרמז, מי שלומד את הביאור שלו על הזוהר מתמוגג, איזה חכם הוא היה, איזה ביאורים יש לו על הזוהר, לא להאמין מאיפה הוא מביא אותם. רבנו משה זכותא עליו השלום, יש לו ספר נקרא אגרות הרמז סימן למד, הוא כותב גם כן שעדיף שב ואל תעשה לנו סליחות ותחנונים בחצי ראשון של הלילה, תמיד רק חצי שני של הלילה, אפילו אחרי שקיעה. יש בהליכות עולם, כותב הרב בהליכות עולם, אחרי שקיעה אפשר לסמוך על 13.5 דקות אחר כך. למה? יש לנו ספק ספקה, ספק מהו בין השמשות, ספק יום, ספק לילה, ואם תגיד שלילה ספק הלכה כמו רבנו תם שלמדנו בדף צדיק ד' עמוד ב' במסכת פסחים שרבנו תם סובר שיש 2 שקיעות, אז משום ספק ספקה יהיה מותר. תפתחו בדף ל"ד עמוד ב' מסכת שבת, ומסכת שבת שם המחלוקת לעניין השקיעה, סימן תר"ח בשולחן ערוך, רס"א בשולחן ערוך, רצדיק ג' 3 פעמים מרן מביא את המחלוקת הזאת לעניין השקיעה. לפי זה, אז אחרי עוד זה בקושי התחילו והרחימו בשביל לעשות ספק ספקה. זה לא עת רצון להתפלל. בערבית אומרים באור רחום יכפר עוון מהפחד של המקטרגים שמתעוררים באותה שעה, כך כותב הזוהר, זוהר פרשת בראשית דף כ"ג, באור רחום יכפר עוון, זה מלאך סמ"ם, כך כותב שם הזוהר. אנחנו רגילים לקרוא לו עוון, אבל זה מלאך סמ"ם, ולא ישחית וזה משחית, והרבה לשירה פה זה אף, ולא יאר כל חמתו זה חמה. ומי יעזור לנו? המלך יעננו ביום קורנו, הוא זה שיבטל אותם. אנחנו הקורבנות לא מבטלים אותם כי לא היו קורבנות בערבית, לכן אנחנו מתפללים אותם. יש שאלה אם ביום שבת שיצא יום הכיפורים בשבת אם אומרים את הפסוק הזה או לא. בן יוסף חיים כותב שלא אומרים, הרב עובדיה שיחיה כותב שכן אומרים. אז עד כדי כך תראה איזה חילוקים יש. אסור. אז מתי אני רוצה שהתפילה שלי תעשה פרי? למה לא עושה התפילה שלנו פירות? לא יודעים אפילו מתי להתפלל. אני לא מדבר כבר איך להתפלל, מן דחר שמה, שאנשים מתפללים מהשפה לחוץ, אבל מתי להתפלל? חצי שני של הלילה, וביותר לא רק מתי, באיזה שעה מהחצי השני של הלילה. זה העניין. מתי? לפני עלות השחר, שהמשמרות משתנות ברקיעה. ככה אומרת הגמרא בדף ג' עמוד ב' ממסכת העבודה זרה. אומרת שמה הגמרא מבהיל, אומרת שמה שהקדוש ברוך הוא יורד לשוט ב18,000 עולמות. כל יום לפני עלות השחר מגיע הקדוש ברוך הוא, כך מבאר הזוהר את הגמרא גם. לפני עלות השחר, רכב אלוהים ריבותיים אלפי שנען. אלפי מיעוט רבים 2 זה 2,000. ריבותיים כמה זה? 20,000. רכב אלוהים ריבותיים זה 20,000. אלפי שנען, שנען שאינן, אז אלפי זה 2,000, תוריד 2,000 שאינן מ-20,000, כמה נשאר? 18,000. אז 18,000 רקעים, קדוש ברוך הוא יורד, עוזב את העולמות אין מספר, עולמות אין מספר, מגיע פה לעולם הזה, לראות מי בוכה על המקדש, מי מזיל דמעות על בית מקדשנו שחרב בעוונות.
מה נעשה? זה כותב על זה הזוהר שבתוך הסעודה אדם צריך לזכור, זוהר תרומה דף קנ"ז, כותב שבתוך הסעודה אדם צריך לזכור את בית המקדש החרב. גמרא בדף למד עמוד ב' במסכת תענית כמה אמרה שמי שאוכל ביום 9 באב זה כאילו אוכל ביום הכיפורים. אדם צריך לבכות על בית המקדש שחרב, לא בוכים, לא יראים. איך אדם יהיה ירא שמיים, איך יגדל? בית המקדש שלנו חרב, אדם צריך לבכות, לקרוע את הבגדים שלו. הנביא אומר, מדוע רצתם אתם איש לביתו והבית שלי עוד חרב? הקדוש ברוך הוא מסכן, אין לו בית, מה אנחנו נעשה? היום כל אחד מרחיב את הבית, עוד מסתכל מהבית שלו מכל הכיוונים, עושה סיבוב בכל הבלוק. איך אפשר לחפור למטה, או לעלות למעלה, או לגנוב עוד מרפסת, או להוציא? ומה עם הבית של הקדוש ברוך הוא? למה עליו אתה לא מזיל דמעות? היה הרב טולדנו עליו השלום, לא היה קונה בית, בכוונה לא קנה בית. בשביל מה? כל שנה עבר דירה. אמר השכינה בגלות גם ציפור מצאה בית ודרור כן לה, והשם אין, אין לו בית. אז השכינה היא בגלות, היה לי בית, והוא היה כבר אב בית דין, היה לו כסף, יכול לקנות בית, בכוונה לא קנה. בשביל מה? לא רוצה מהעולם הזה, אני רוצה להיות דיו של העבד, להיות כרבו, ולא תהיה כפונדקאית. איך יכול להיות שהקדוש ברוך הוא אין לו בית? אנחנו כל אחד מפאר ומרומם את הבית שלו. ואיך אני אעשה שלקדוש ברוך הוא יהיה בית? הגמרא אומרת, הדרך היחידה, יבכה על העוונות, יחזור בתשובה אינתי ועיון בעיו שובו איתיו. כך למדנו בזוהר, זוהר תרומה ק"ל עמוד ב', וגם זוהר ויקרא דף כ"ב עמוד א'. תראו מה שהוא כותב שמה, נורא והיום. לפי זה יצא שאם אתה רוצה שהתפילה שלך תעשה פרי, אז בוא תראה מה אומר הזוהר. ויתחנן אל השם ביתה לאמור. משה רבנו ידע את הסוד. איזה חודש מתפללים? חודש שהוא של רצון, כמו אדר, שזה חודש שהמזל של ישראל עולה. איזה חודש? ואיזה חצי בחודש, דווקא החצי הראשון. ואיזה יום בחודש, שיהיה הימים הטובים שאפשר שהם באמת ימי רצון. ואיזה חלק ביממה של אותו היום בחודש. ולא רק זה, איזה שעה באותו חלק של היממה. והיה יודע משה רבנו לכוון גם את השם הוויה שמאיר באותו חודש עם השם אקיה שמאיר באותה שעה ברקיע. יש גם שמות שמתחלפים, לא רק של החודשים, כל רגע ורגע מתחלפים שם השמות. אז לכן כשאתה מתפלל פה אתה מתקן בתפילה שלך מה שאפילו רבנו הארי לא תיקן, כי רבנו הארי יכל לתקן את השמות והצירופים שהיה כל עוד הוא היה בחיים חיותו, אז הוא יכל לתקן את הצירופים שנמצאים באותו זמן. אבל עכשיו אנחנו עושים אפילו מה שהמתים כבר לא עושים. מה שאומרת הגמרא שצדיקים בחייהם נקראים מתים בדף י"ח במסכת ברכות, ובדף ז' במסכת חולין הגמרא אומרת שמתתם יותר בחייהם. זה רק לעניין שמתפללים עלינו, אבל לא לעניין תיקונים. לעניין תיקונים אפילו אדם קטן כאן עושה מה שלא עושים המתים. לא ככה אומר כתב הרמ"ק על הפסוק, טוב הכלב החי מן האריה המת. למה? למה? יש אריה מת, להבדיל, נגיד רבנו הארי נקרא אריה, הוא נפטר לבית עולמו, די, עזב אותנו, שמו המה למלוכות, עזבו אותנו להנחות. ויש אדם היום בדור הזה, עשו אותו בטומאה, בקליפה, בלי קדושה, בלי תפילה, שום דבר. אז הוא נקרא חס בשלום כלב חי. יותר טוב הכלב החי מן האריה המת. למה? כי הכלב החי יכול לעשות תיקונים עוד בעולם, עוד יכול לשמח את הקדוש ברוך הוא, יכול ללכת לכותל לבכות על השכינה. אז הוא יותר טוב מאשר אחד שנפטר. כמובן לעניין הזה של התיקונים, לא עכשיו כל מי שגם הוא ימות, מי גבר יחיה ולא יראה מוות. כל אחד מצודה פרוסה על כל החיים. משה ידע באיזה חודש, באיזה יום, באיזה חלק בחודש, באיזה שעה, מתי, והיה מתפלל עם הכוונות והייחודים. ויתחנן אל השם בעת ההיא, אני ידעתי בדיוק איזה עת להתפלל בה, בעת ההיא לאמור השם אלוקים אתה אכיל אותם וכו', ואף על פי כן תקתו תפילות, 515 תפילות התפלל ולא נענה. אז זה משה רבנו. למה? הגמרא אומרת אם היה מתפלל עוד תפילה אחת היה הקדוש ברוך הוא עונה לו. אז למה? בשביל מה אתה נותן לו להתפלל? אומרת הגמרא במסכת יבמות ס"ד, הוא מתאווה הקדוש ברוך הוא לתפילתן של צדיקים, לכן הוא לא נותן להם מהר. לרשע כך ולך. לא אומרת הגמרא במסכת ברכות, אדם ראה נחש בחלום, סימן יפה שיהיה לו פרנסה, ואם נשך אותו הנחש עוד יותר פרנסה. למה?
למה? כי הנחש הקדוש ברוך הוא לא סובל אותו. זה שקילל אותו על גחונך תלך עפר תלכך כל ימי חייך, אני אמרתי מלך אתה תהיה, ארור אתה מכל החיה ומכל הבהמה אשר בשדה. אמר לו תלכך, אומר המדרש, יש בזה ברכה. איפה שלא הולך, אותו טעם. אוכל עכברים אותו טעם, אוכל סושי אותו טעם, אוכל פלאו, קובה, ביץ, פאצ'ה. אכלת פעם פאצ'ה? אצלנו העיראקים פאצ'ה. אז זה עד שמוצאים את הנוצות דרור, תעשה לנו פה פאצ'ה פעם. אז זה עד שזה הרבה זמן, זה הרבה. כל מה שהוא אוכל אותו טעם, אז מה אכפת לו אם הוא יאכל באמת אפר או הוא יאכל איזה בשר? אותו טעם גם ככה. לכן הגמרא אומרת, הרואה נחש בחלום יצפה לפרנסה, איפה שהוא לא הולך הקדוש ברוך הוא נתן לו פרנסה. לא משנה מה הוא יאכל, הקדוש ברוך הוא נתן לו אותו טעם. אבל לא ככה הבהמות. הבהמות לבני עורב אשר יקרא הוא נותן לבהמה לחמה. הקדוש ברוך הוא נותן לבהמות לחם. מתי? לבני עורב אשר יקרא הוא, מתי שהבנים של העורב קוראים לה הקדוש ברוך הוא. כל הבריאה כולה משוועת לבורא ברוך הוא, צועקת ומתפללת אליו תן לנו פרנסה, והקדוש ברוך הוא מחכה לזה. אם לא יהיה תפילה לא יהיה פרנסה. זו הפרשת בשלח דף ס"ב כותב שגם מי שיש לו הרבה כסף חייב כל יום בשומע תפילה לבקש על הפרנסה, אפילו אם הוא מיליונר כבר, כי לא תקבל אם לא תבקש. ככה זה. הרבה אנשים, למה אין לפרנסה? תתפלל, אבל אל תתפלל שלום עליך רבי ככה בחטף. תתפלל באיזה שעה, באיזה חודש, באיזה יממה, באיזה דקה, וגם עם דמעות של איש. הגמרא אומרת דף ל"ב מסכת ברכות, מיום שנחרב בית המקדש אף על פי ששערי תפילה ננעלו שערי דמעה לא ננעלו. למה התפילות שלנו לא מתקבלות? הגמרא אומרת אין תפילתו של אדם נשמעת, מסכת תענית דף ח' עמוד א', אין תפילתו של אדם נשמעת אלא אם כן משים נפשו בכפו, הוא מתפלל בכוח. למה? יש עליו גזרה. כל אחד כמה הוא רוצה שיסתדר לו איזה דבר, יש עליו גזרה. אז מה הגזרה הזאת? זה כמו קיר. אז מה עושים? אז כל תפילה עושה פרי, כל תפילה עושה רושם. השאלה איזה רושם? עכשיו, אם הוא מתפלל סתם, אז זה כמו לקחת כדור, לזרוק על הקיר. אם הוא מתפלל קצת יותר חזק, לוקחים כדור ברזל, זורקים על הקיר, כבר נהיה בקיר קצת הזדעזעות, הקיר קצת היסודות שלו מזדעזעים. מתפלל ממש עם דמעות מעומק הלב, ממש לוקחים עכשיו טיל קטן, לא טיל גדול. טיל קטן, יורים, נהיה כבר חורים, אפשר לראות מה קורה מאחורה. עד שיום אחד הוא יבוא ויביא איזה תפילה, אומר הזוהר, שהוא לא יוכל לנשום בתפילה. הוא בוכה, עד שהוא כבר, הוא לא יכול יותר. אז מביאים טיל בליסטי, מורידים את הקיר, ואז הוא מקבל את מה שהוא רוצה. אבל זה לא יבוא. אנשים מתפללים ככה בחטף, זה לא יעזור. משה ידע באיזה יום להתפלל, באיזה שעה להתפלל, באיזה דקה, באיזה רגע, באיך להתפלל, ועם דמעות, ואף על פי כן לא נענה. נותן לי בהמה לחמה, הגמרא אומרת, ממתי בהמות אוכלות לחם? בהמה אוכלת עשב. מה הוא בא מה אוכל? עשב. בהמות אוכלות עשב. לפי זה, מה זה נותן לבהמה לחמה? אז פרשו המפרשים, נותן לבהמה לחמה, אלה בני אדם, שהם עמי הארץ, הם כמו בהמות, הם אפילו לא יודעים להתפלל לקדוש ברוך הוא, לא יודעים כלום, קדוש ברוך הוא מרחם עליהם, ופותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון, נותן לכולם, בין אם מגיע לו, בין אם לא מגיע לו. לא אומרת הגמרא בדף ד' עמוד ב' במסכת ברכות, אומרת הגמרא, כל מי שאומר תהילה לדוד 3 פעמים ביום, מובטח לו שהוא בן עולם הבא. מה מיוחד? גם נאמר באלף ב' שסוף סוף כל האלף ב' זה רמז לשכינה, שיש לה 22 אותיות, וזה טעם למה באשת חיל זה הולך לפי אלף ב'. אשת חיל מאמצע, ב' בתח, בג' ג' ת', ד' דרשת צמר, תאפתנו לה מפריה דעה אלוה ושרי מעשיה. למה? כי השכינה נמצאת בבית איתו באותה שעה ביום השבת. אז 22 אותיות, וגם משום שיש שמה פותח את ידיך. אז זה תראה, אנשים שלא מגיע להם, והקדוש ברוך הוא מקופף מידת הדין ונותן רחמיו על כל מעשיו, ונותן לכולם לאכול. אפילו על עובדי כוכבים ומזלות. זה הטעם, תראו, ורחמיו על כל מעשיו ראשי תיבות עקום. שאפילו על העקום הקדוש ברוך הוא מרחם. על כולם. לא אומרת הגמרא במגילה בדף י' מעשי ידיי טובעים בים, אתם רוצים לומר שירה לפניי? הקדוש ברוך הוא מרחם על כולם. יש יביע עומר, אמרתי לכם פעם, בחלק י' של חכם עובדיה, חלק י' סימן נ"ה, שם הרב התיר אפילו לעשות השכבה ולהגיד תהילים על דרוזי שמת בצבא.
למה? כיוון שסוף סוף הוא מת בשבילנו. חס ושלום, אם לא הוא היה הולך, חס ושלום אחד אחר משלנו היה הולך. אז אפשר לעשות לו השכבה. הקדוש ברוך הוא כואב את הכאב אפילו של הגויים. אז לפי זה, תראה איזה יופי עכשיו מסתדר. נותן לבהמה לחמה, אלה בני אדם שהם כמו בהמה. לא ככה הגמרא אומרת? חולין דף A, אומרת הגמרא שמה, מבהיל, אומר אדם ובהמה תושיע השם. אדם אלו תלמידי חכמים, בהמה אלו עמי הארצות שהם כמו בהמה. לא ככה הגמרא אומרת במסכת פסחים, דף מ"ט, לעולם אדם יישא בת תלמיד חכם. לא מצא בת תלמיד חכם, יישא בת גבאי צדקה. לא מצא, יישא בת גבאי שלה שעושה גמחים וכו'. לא מצא וכו' וכו'. הגמרא מביאה שמה זה. סוף דבר, הגמרא אומרת שם, ולא יישא בת עם הארץ, מפני שהם שקץ, ונשותיהם שרץ, ועל בנותיהם הוא אומר ארור שוכב עם כל בהמה. כמה זה נורא והיום. ארור שוכב עם כל בהמה. לפי זה אני הקשתי, אבל מה פתאום יצחק שהוא בחיר האבות לוקח את רבקה? למה אבא שלה היה תלמיד חכם? אבא שלה? אבא שלה היה סוחר סמים, אבא שלה. מה אבא שלה? ואח שלה היה מזריק וקפצונים והיה עושה בלגן. אח שלה היה מאפיונר נאמבר 1. איך לקח אותה? אלא מתי שהיא אוחזת במעשה אביה אסור לקחת אותה, אבל אם היא לא אוחזת במעשה אביה חזרה בתשובה די. למדנו כבר בתוספות בדף י"ז במסכת ראש השנה, דיבור המתחיל כרכפתה, אין דבר העומד בפני התשובה. כך למדנו בזוהר פרשת משפטים דף ק"ו, כך בזוהר חדש דף כ"ה, כך למדנו בזוהר אחרי מוד דף ע' עמוד א'. אין דבר העומד בפני התשובה. כך למדנו גם במסכת פאה בירושלמי דף ג' דפוס וילנה דפוס עוז והדר דף A. אז אין דבר העומד בפני התשובה. אז אם היא עשתה תשובה אפשר לקחת אותה. לפי זה מובן, נותן לבהמה לחמה. הקדוש ברוך הוא נותן, למה? בגלל שהיא מתפללת, משוועת לקדוש ברוך הוא. יש מה שנקרא שירת הבריאה. יש כאלה אומרים את זה 40 יום. כמה אומרים את זה? 40 יום, 50 יום, 750 יום. כמה 750 יום? לא יודע, אומרים את זה מלא פעמים, ואז עושה לו נחת, רואה ישועות, מפרסמים את זה וכו'. מה זה לבני עורב אשר יקראו? גמרא בכתובו דף מ"ט אומרת שהעורב הזה אכזר על בניו. למה אכזר? הוא בא, הוא שחור משחור, העורב. הוא בא, הוא רואה מה זה? הילדים שלו לבנים בלי נוצות. אומר מה זה? אנחנו תימנים, איך הבאת אשכנזים? אולי אתה הלכת, ראית בשדות זרים, אלה לא שלי. זה לא מסתדר, איך עיניים כחולות ושיער בלונדיני? ראינו, הוא שחור. אומרת הגמרא, אומר לה ביי ביי וטס, עוזב אותם. ומסכנים הם לבד. האמא עוזבת אותם, אמרה בעלי הלך, אני הולך לקניון. השאירה את הילדים בבית לבד, והם משוועים וצועקים, והקדוש ברוך הוא אומרת הגמרא מזמין להם זבובים מהצועה שלהם ואוכלים את הזבובים. לכן אומרים לבני עורב. למה לבני? פשט לבנים של העורב. הדרש לבני עורב, הבנים של העורב הם לבנים, לבני עורב אשר יקראו. אז הם צועקים לקדוש ברוך הוא. לכן מי שצועק ומשווה על הבורא ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא אוהב אותו. זה טעם למה הקדוש ברוך הוא מחכה עם הצדיקים, לא מקבל ישר את התפילה שלהם, נותן להם להתפלל. יש כאלה, קח ולך, כמו הנחש, קח ולך, לא רוצה לראות אותך. משל למה הדבר דומה למלך אחד, כך אומר המדרש, שהמלך הזה היו לו 2 עבדים, ושניהם רצו ממנו הלוואה של 1,000 שקל. אחד שהוא לא אהב אותו, נתן לו 1,000 שקל, תלך, תעזוב אותי. ואחד שהוא אהב אותו, אומר לו, קח 100, תבוא מחר. נתן לו 100, תבוא עוד מחר. ככה כדי למשוך אותו, כדי לחזות בפניו כל הזמן. ככה עושה הקדוש ברוך הוא. לא עונה מיד לצדיקים. למה? 1, בגלל שאוהב אותם. 2, לפעמים הצדיקים בעצמם לא נותנים תפילה מעומק הלב. תן תפילה ככה, טיל בליסטי שיוריד את הקיר, ואז אם הוא מוריד את הקיר, הקיר זה המקטרגים עליך, אתה מקבל את הכל. יש זוהר פיקודי רש מ"ט עמוד ב' כותב שמי שלומד דברי תורה, מי שאומר דברי נאצה, דברים מכוערים בפה שלו, מוציא כל מיני, לכם עלינו, כל מיני דברים נבלה מוציא מהפה שלו, ואחר כך הולך ללמוד תורה או הולך להתפלל, תפילה שלו 40 יום לא מתקבלת בשמיים. 40 יום לא שומעים, סגור, נעול.
למה? איך הוצאת דבר נבלה מהפה שלך? זוהר פרשת נוח דף ע"ו, כותב שם הזוהר על הפסוק, ולא ייראה בך ערוות דבר ושב מאחריך. אומר רבי שמעון, מה זה ולא ייראה בך ערוות דבר? ולא ייראה בך ערווה. מה זה דבר? איזה דבר? דבר מלשון דיבור. הוצאת דיבור של נבלה מפיך, חס ושלום ושב מאחריך. השכינה עוזבת אותו. למה? כי הוציא דיבור נבלה מפיו. לכן המצורע צריך להביא שתי ציפורים. ציפור אחד על הדברי נבלה שהוציא מפיו, על הלשון הרע. מצורע מוציא לשון רע. וציפור אחד לחפר על התורה שהוא לכלך אותה. אחרי שהוציא אותה מהפה שלו בטומאה, הוציא טומאה מהפה שלו, עכשיו אתה רוצה להוציא קדושה מהפה שלך? לא אמרתי לכם פעם את המשל על החנווני שהיה לו יין, והיין הזה הוא היה בקומה השנייה. אמר איך אני אעביר את זה לקומה ראשונה? שבר את הצינור של הביוב, שפך את כל היין ושם שם למטה את החבית הריקה. כל היין עבר מלמעלה, עבר למטה דרך הצינור של הביוב. אמר לו בעל הבית, מה זה? אמר לו, אתה רצית שאני אוריד לך את זה? לא, הנה הורדתי. אמר לו, זה דרך הצינור של הביוב, הכל התלכלך. אומר המדרש אותו דבר, אדם שהקנה שלו זה כמו צינור. אם אתה הוצאת דברי נבלה מהפה שלך, הרי לכלכת את הצינור הזה כמו צינור של ביוב. עכשיו אתה מוציא יינה של תורה, עכשיו אתה מוציא את היין, גם היין יתלכלך מהדברי נבלה שהוצאת. אז בשביל זה תפילה שלו 40 יום לא נשמעת בשמיים אחד כזה. צטטתי לכם את הזוהר, שתפתחו תבדקו, זוהר פרשת פיקודי רש מ"ט עמוד ב', ולא יראה בך ערווה דבר, זה זוהר נוח דף ע"ו עמוד א'. מבהיל. לכן עכשיו אתם תבינו למה התפילות שלנו לא עושות פירות. אחד, לא יודעים מתי להתפלל, באיזה זמן, באיזה שעה. 2, לא מתפללים בכוונה. זה הטעם, לא מתפללים בכוונה, או שמתפללים חפיף דליל, או שהוא אפילו לא יודע איך הגעתי לעושה שלום במרומיו. אם הגעתי לפה, אני כבר 40 שנה מתפלל, אז שמתי את הלשון שלי על טייס אוטומט, חזקה על שליח עושה שליחותו, אז אני בטח אמרתי את הכל. לא סיפרתי לכם פעם שאחד אמר לי, הרב, תברך אותי. אמרתי לו, מה? אמר, תברך אותי שאני אתפלל בכוונה. אמרתי לו, אני מברך אותך שתתפלל בכוונה. הוא אומר לי, לא הרב, תברך אותי בכוונה שאני אתפלל בכוונה. אמרתי לו, אתה תתפלל בכוונה, אז אני אברך אותך בכוונה. הוא אומר לי, הרב, זה לא מצחיק. אמרתי לו, אני לא צוחק. הוא אומר לי, לא הרב, אל תשאל מה קרה לי היום. אמרתי לו, בויס, מה קרה לך היום? אמר לי, הרב, באמצע תפילת העמידה מצאתי את עצמי בברכת המזון. אמרתי לו, שמע ישראל, איך זה הגיע? אמר לי, הרב, אני אמרתי, ברוך אתה השם בונה ירושלים, אמן, והמשכתי לטוב ומטיב. אמרתי לו, ומתי תפסת את עצמך? אמר, בהר החמל. אמרתי לו, איזה? אמר, אוי רבנו, רפואה שלמה. אמרתי לו, רפואת הנפש והגוף אתה צריך. זהו. כל התפילות שלנו ככה בחטף. בשביל זה התפילות לא עושות רושם. בשביל זה האדם מתפלל ואינו נענה. למה? כי לא משתדלים. לא בזמן של התפילה, לא בכוונה של התפילה, ולא בעומק התפילה. וכשבן אדם יעשה ככה וישתדל בתעצומותו, זה הקדוש ברוך הוא ישמע את תפילתו. למה אמר רבי עקיבא, יותר משהעגל רוצה לנהוג, פרה רוצה להעניק. לקדוש ברוך הוא אין בעיה לתת לך פרנסה וכסף וכל מה שאתה צריך, בריאות, הצלחה, ישועות. מה אתה צריך? בשבילו חסר לו? תיקח כוס מים מהים, חסר לים? לא חסר לים. קח חבית מהים, חסר לים? לא חסר. הקדוש ברוך הוא כמו ים, קח ממנו כמה שתיקח ממנו, הוא תמיד משלים את עצמו, לא חסר לו, אין לו כלום, הוא לא צריך להשלים את עצמו, לא מתחסר לו. אז מה הבעיה? אז למה? אתה לא מכין כלי, תכין כלי. אם אתה מכין כלי על ידי התפילה, ובעיקר על ידי יראת שמיים, אדם שאין לו יראת שמיים לא שווה כלום, לא התורה שלו ולא התפילה שלו. תפתחו בדף ע"ב עמוד ב' במסכת יומא, תפתחו דף ל"א עמוד א' מסכת שבת, ל"ג עמוד ב' מסכת ברכות, תפתחו דף מ"ט עמוד ב' מסכת סוכה. תראו מה זה שם הגמרא אומרת על יראת שמיים. אוי ואבוי, זה סוגיות שונות. דף ו' עמוד ב' מסכת ברכות למטה, סוגיות שונות על יראת שמיים. שמי שאין לו יראת שמיים תשליך את התורה שלו לכלבים, לא שווה כלום. והיה אמונה תיתך חוסן שעות חוכמה ודעת, אמר רבי שמעון בן לקיש מסכת שבת דף ל"א עמוד א'. והיה אמונה סדר זרעים, מתך סדר מועד, חוסן סדר נשים, ישועות חוכמה ודעת, נזקים קודשים טהרות, ואפילו אחי יודע את הכל בעל פה. אם יראת השם יוצרו שווה, ואם לאו, לא.
לא שווה כלום. אז יש לו יראת שמיים. איך התפילה תתקבל? אם הוא בא עם יראת שמיים לתפילה. אני עד היום לא מבין אנשים שבודקים שידוכים לבנות שלהם, והם הולכים עושים בירורים אצל רבנים. מה אתה חושב, שהרבנים יגידו עליו דברים רעים? יגידו דברים טובים. אתה רוצה לדעת באמת אם הוא ירא שמיים או לא? תערוב לו ותראה איך הוא מתפלל. תסתכל איך הוא מתפלל. אל תגיד לו אני באתי ועכשיו הוא יתחיל לשחק אותה ויתחיל לעשות לו משחקים כאילו הוא כולו בכוונות ובדרמות. לא. אתה רוצה את הפלוני לבת שלך, אתה אל תגיד לו כלום. אתה נכנס לתפילה כאילו אתה אחד מהמתפללים. תסתכל איך הוא משתחווה. אם הוא עושה השם שפתיי תפתח, מרים את הראש ככה. או שהוא בדחיל וברחימו, ביראה, בפחד. אני עומד לפני הקדוש ברוך הוא. ותאמינו לי רבותיי, איך שהוא מתפלל ככה גם הוא לומד. כי לא יכול להיות אדם שיהיה לו תורה בלי תפילה. לא יכול להיות בעולם אחד שהוא גדול בתורה בלי שהוא גדול בתפילה. כי הדרך היחידה לגדול בתורה זה רק תפילה. דבב עמוד בית מסכת ברכות לאוק מגירסה, מסכת מגילה לאוק מגירסה סייעתא דשמיא. אתה צריך להתפלל בשביל לקבל את הסייעתא דשמיא הזאת. זה לא ילך. אז תבחן אותו, תראה איך הוא מתפלל. תראה ביראה שלו, בכוונה שלו, באיך הוא מתמודד עם התפילה. וכשאתה תעשה את זה, תראה איך התפילה מתקבלת. אז איך אני מכין כלי? על ידי יראת שמיים ועל ידי תפילה. אז אתה לומד ספרים ומוסר, דרך חיים תוכחות מוסר, לומד, מכין כלי, אז אתה מכין כלי על ידי התפילה, וככל שהתפילה תהיה בחודש הנכון, בשעה הנכונה, ביממה הנכונה, בזמן הנכון, הכלי יותר חזק. וככל שהיראת שמיים שלך תגדל, הכלי יותר יגדל. ועכשיו כשהכנת כלי, אתה יכול לבוא לים, זה הקדוש ברוך הוא, ולשאוב ממנו שפע, כל מה שאתה תרצה. אבל אנשים באים לקדוש ברוך הוא, אומרים לו בוא תמלא לי פה בכיס. הוא ממלא לו בכיס, הוא מביא לו שפע, אבל זה שפע בלי יראת שמיים, הוא לא מספיק ללכת, כל השפע הולך לו. הוא מקבל כסף, אבל הכל הולך על חשבונות, על בילים, הכל הולך. למה? לא הכנת יראת שמיים, היית מכין יראת שמיים, היית מכין כלי, זה לא היה הולך לאיבוד. ולא מפחדים מהקדוש ברוך הוא. אין יראה בדור הזה, מה לעשות? אסור להפחיד. אתה תגיד להפחיד, תגיד יראה, תגיד מידת הדין, תגיד גיהינם. מה אתה מדבר? אסור להזכיר, אסמי להזכיר. אסמי להזכיר, ותראו איך הדור נראה, בעוונות. איך הדור נראה. לא רוצה להגיד איך נראה הרחוב החרדי, בושה וחרפה. זה האנשים שקוראים לעצמם חרדים. חרדים. ליצנים. יש הרבה ליצנים בדור הזה. כל הליצנים באו גלגול בדור שלנו. מה נעשה? בעוונות. לכו תראו את העיתונים, לכו תראו את המודעות ברחובות של דוגמנים שתולים לנו דוגמנים. מה תעשה אחר כך? מה נעשה? למה האדם לא מפחד מהקדוש ברוך הוא? איפה יראת שמיים? הדרך היחידה לגדול ולהשיג מה שאתה רוצה זה רק יראת שמיים, ויראת שמיים פירושה תפילה, ותפילה זה רק בזמן הנכון, בכוונה וביראה, בדחילו ורחימו. כשבן אדם יעשה את זה, אז יראה פירות ויקטוף פירות ופרא פירות. נסיים בחידוש אחרון רבותיי, אם אתה רוצה לדעת אם התפילה שלך עשתה רושם בשמיים או לא, תראה אם היא עשתה עליך רושם בתפילה. אם אתה לא אותו אדם שאמר השם שפתיי תפתח, כשאתה אומר עושה שלום במרומיו, אתה יותר חלש, יותר סחוט מהתפילה, והיותר חזק באמונה שלך שהכל יהיה לטובה, התפילה שלך עשתה רושם על הקיר, אולי אפילו הביא טיל על הקיר. אבל אם אתה אותו אדם שעושה שלום במרומיו, זה אותו אדם שאמר השם שפתיי תפתח, התפילה הזאת לא עשתה כלום לקיר. אדם צריך להתפלל בכוונה, לגדול ביראת שמיים. הקדוש ברוך הוא יענה לתפילותיהם של ישראל בכוונה, ברצון במהרה. יראו עינינו וישמח ליבנו בעגלה ובזמן קריב ונאמר אמן.